קרקשי סאמר. שוב, אנחנו בשיפוצים. אנחנו עכשיו באמת באמת סופית סגרנו את הכל. צריך להזמין, אין לי זמן. וואו, שומרים לנו את הבית ועוד לא קנינו את הפרקטים. לא שומרים, הוא כבר שבור. שבור. הגענו שוב. יאללה. נו, תסביר לנו. פנה גברת, מה את רוצה? אני רוצה אלון בהיר אפרפר. או מן, הרגת אותי. הרגת אותי. זה צהוב וכהה מדי, אבל הרוסטיק שלו מאוד יפה. או, רגע, מה זה? או, מן, דן, אני כמו מבולבלת. איך הם כולם פה? כי היית פה אתמול וזה נשאר פה? אז ביקשתם ממנו שישאיר את זה? כן, אמרתי לו, תשאיר את זה בצד. אה, אוקיי. גברת. כן. בוא אני אגיד לך. נו. את תגידי לי מה את אוהבת, ואת צריכה לבחור את זה. תגידי לי מה את רוצה. יש הבדל באיכות? כן. מה את רוצה? זה כאילו ממש איכותי. זה ממש איכותי. הוא נראה ממש איכותי. אני אסביר לך למה הוא איכותי. נו, בגלל הפלייווד, בגלל השכבות בטח. השכבה הזאת? כן, אהבה. אהבה. כן. זה 4 מילימטר. זה מה שהקנדים. זה 4 מילימטר. הנה, מה ש... בדרך כלל עושים 2 מילימטר. זה כאילו איכותי, וזה גם מילקה, וזה גם אנטי-בקטריאלי, וזה אחותך ואימא שלך ודודה שלך. והוא הכי יקר מבין כולם. לא. באמת? לא. אז איך זה הגיוני? מה זה משנה? מה את אוהבת? אבל אין בדיוק כזה, רק בגוון קצת פחות צהוב. לא. אז בוכים פה משהו? רוצה ללכת להוא? לא מרכיבים את הפרקט בסוף אחרי כל השיפוץ? כן, אבל צריך כבר לבחור את הדברים. אוקיי. אני צריך פה טוב. אני צריכה להיות עוד 40 דקות בערוץ 2. אני כוח אליך. אני מיואש. אפשר גם. תבחרי כבר משהו. או מן, עכשיו רגע שאלה, למה אלה כאילו שלוש חתיכות וזה בודדים? אני יודע, זה הדוגמאות שיש לו, מה את עושה? זה יותר יפה שזה דקים וארוכים. זה דקים וארוכים, מה יש לו? זה יותר יפה כשמרכיבים אותו, לא? מה? זה יש חתיכות של 2 מטר, זה אותו דבר. מה זה אותו דבר? ההוא שם זה דקים וזה פלטות טובות. זה סתם דוגמה. הם הדביקו אותם בשביל הדוגמה? אה, אז תגיד. מזל שאין אף אחד. אף אחד בחנות. אנחנו נראים כמו אנשים בוגרים שבאו לשפץ בית. האישה צחקה לי, דן. המולבנית. היא צחקה לך? היא צחקה לך? אז בואי נסביר לך משהו. נו, כן, תסביר. זה עם הלקה, זה טוב. זה עם שמן, זה לא טוב. זה הרבה יותר עמיד. זה כל שנה צריך לטפל בו. אני אגיד לך משהו. זה לא יהיה לי סוף העולם, אם אתה חושב שזה מבחינת איכות הכי טוב, זה לא יהיה לי סוף העולם. אני יכולה להתמודד איתו. אבל הוא צהוב. כן, איך אני אתמודד איתו? אני אשים תאורה מאוד לבנה בבית. הוא יהפוך אותו לפחות צהוב. אתה יכול לראות אותו בחוץ? כן, בואו נראה אותו בחוץ. הוא מאוד דומה למה ששרון שמה. כמה אתם מכירים אותנו? כמה זמן אנחנו יכולים לקנות דברים לבית לפני שאנחנו נהיים רעבים? עידן, האוכל שלך הגיע. אני מחכה לך. חמוד. אז כן, אנחנו נוכל. אני רואה אותך מאתמול. אה, איפה אתה רואה את זה? איפה אתה רואה את זה? אתה נתנר? נראה. היה אש בנהריה. חבל שלא באת. אבל מסרו לך מלא דשים. טוב, אנחנו ברשת. הייתי אמורה בשבוע שעבר כבר להיות בתוכנית, וברגע האחרון זה היה חייב להתבטל, אז השבוע אנחנו פה. ונתנאל אמר, זה חייב להיות ביום שישי. ואמרתי לו, תקשיב, נתנאל, יום שישי זה מאוד מאוד בעייתי לי. יום שישי אני צריכה ללכת לטמבור, ואני צריכה ללכת לרב בריח, ואני צריכה לעשות את הדברים האלה. ונתנאל אומר לי, 12:15, אני מבטיח לך, בא 12:40, את לא שם. שעה 12:45 ועוד לא נגיד. 12:42. מה, סבבה שזה חלק מהעבודה. זה יח"צ. ומי הולך להזמין לי את הדלתות פנים? אני אזמין לך. נבחר אותם, שידם טוב. תביא לך את המצלמה ותצלם קצת. זהו, זה קרה, שלי. זהו, סוף סוף. השעה 1:05, just for the record. תראה שהניידים על שקט רק. לא מפתיעה אף פעם, אני יוצאת מהשידור ומוריאל באה לבקר אותי, חמודה. טוב, יצאנו מהתוכנית, היה מהמם, התוכנית זה תשודר בשעה 17:00, אבל
טוב, יצאנו מהתוכנית, די מהמם, התוכנית תשודר בשעה... רגע... רגע... מה? למה נמרת? רציתי להגיד שעד שהוולוג הזה יעלה הוא כבר שודר בעבר, אז זה לא באמת רלוונטי מה שאני אומרת עכשיו, הבנתם? אז לא לראות! אנחנו יצאנו ב-1:20, וואי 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 וואי, חשבתי ב-12:40, אני כבר יוצאת משם, אבל לא משנה. חזרנו לבני ברק, לאזור של... לבני ברק. לבני ברק, לאזור של השיפוצים. עכשיו אנחנו הולכים ל... דלתות. דלתות, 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 דלתות. לא, איזה קשה להגיד, דלתות, דלתות. לא וידאנו שרב בריח פתוח עד 2 בשישי. אנחנו מניחים שזה פתוח עד 2, אנחנו מאוד מקווים שזה לא פתוח עד 1. כן. ואנחנו הולכים, אנחנו צריכים דלת כניסה, ואנחנו צריכים דלתות פנים. יאללה, let's do this. דיזיין סנטר פתוח. איפה רב בריח? אני זוכרת שזה למטה. מה אתה אומר? אנחנו ניכנס גם לעץ? לא יודע. צריך. צריך. שאלה מספיק. יותר חשוב. יותר חשוב דלתות כרגע. אם נספיק... נספיק. אם לא נספיק, לא נספיק. מה אתה אומר? וואו, אני גאון. אומייגאד, הדלת סגורה. או, מה? לא נכון. סגור. מה? לא, אבל פה יש מישהו. לא, לא, מה סגור? אני לא מבינה. כל המקום פתוח, כל המתחם פתוח, המקום זה עד 2, ורק רב בריח סגר. אפילו זה פתוח, זה הכל פתוח. או, מה? עצנו את עצמנו, מנסים להבין מה עושים עם המדרגות. אנחנו אוהבים את זה. יאללה. יאללה. אני אמרתי להם, בקנדה יש מלא עצים, עץ זה לא דבר יקר, הם צריכים לתת לנו מחיר טוב. אני חדשי לראות ככה, זה כלל נופל. רוצה להיות בסרטון? להגיד שלום לנכדה שלך? כן. איך קוראים לה? קוראים לה רומי. רומי. רומי אברהם. רומי, אולי יהיה לי אותו פרקט כמו שלך? טוב, אז רב בריח סגור, אבל עד שהגעתי לפה עם עידן, אנחנו הולכים לסגור את הנושא הזה עכשיו. לא מעניין אותי אחר כך, פשוט אני אבוא בשביל לעשות את ההזמנה. אני רציתי להראות לעידן שזה הדלת פנים שאני רוצה. אבל האיש שלידה גם יפה. לא? היא מאוד יפה, אבל יש לנו פה כמה החלטות. קודם כל יש כמה... זה מתאים למטבח, הדלת הזאת. איזה? שקרובה אלינו, שאת רוצה. מה? זה כמו הדלתות של המטבח. למה? לא... אותו סגנון, מה? של הארונות מטבח. כן. דבר ברור. אני כאילו ישר חושבת לעצמי, איפה אני שמה דלת במטבח? שאני צריכה דלת למטבח, זה כמו הדלת למטבח, זה כמו הארונות מטבח. כן. מי אוהבת את זה? כי זה מזכיר לי... לא, זה יפה. זה מזכיר לי אמריקה. אמריקה. כי ככה זה באמריקה. וזה כאילו יותר מודרני. יותר עדין. יותר מודרני. כן. אז תגידו לנו מה דעתכם בין השניים, מה אתם אוהבים יותר, אני אוהבת את זה, עידן לא סגור על עצמו. עכשיו יש עוד משהו, רגע תראו, תראו, תראו את זה. זה יפה הסוכן? מה את אומרת? אז זהו, אז לזה קוראים מה? צפרדע? צלב. צלב. רואים את זה? הסוג זכוכית, שזה עם דוגמה, זה יפה כאילו לדלת כניסה. לחלונות הקבועות אתה אומר? מסכן הבחור עובד שם בפנים וכאילו מת שאני אלך מפה נראה לי. לא נראה לי, אבל את רוצה שזה, שלא יעבור, שלא יראו בחלון. נכון. אז זה גם יפה באמבטיה של הבנות. גם אפשר. אוקיי, עכשיו פה ממול יש את הדלתות כניסה אבל כבר חיבו לנו את האור. אבל אתה אוהב את הדלת הלבנה שמולך? כן, מוכפת לו. אבל אנחנו צריכים עם שתיים בצדדים, והדלת באמצע. בקיצור, צריך לבוא לפה ולבחור דלת כניסה. בלעדיך או איתך? אתה סומך עליי שאני אבחר את זה לבד? אני לא סומך עליי. אפשר לעשות את זה בפייסטיים. או, או, או. הרגע הכי פחות תל אביבי של החיים שלי. 40 שקל חנייה לרכב עם מדבקת תושבי תל אביב. לא מאמינה שהגענו לרגע הזה. 20 דקות לא מצאנו תל אביב ונשברנו. הלום! מזל טוב! אז עידן ואהרון לקחו את הבנות לגינה ואני התקלחתי בינתיים ועם הפנים שלי קצת אדומות זה בגלל ששמתי את המסכה, את הפיל של The Ordinary שאני ממש מנסה את כל המוצרים שלהם ובינתיים אני סופר מרוצה, כמובן שאני אעשה סקירה שלמה על מה דעתי על החברה, בינתיים ממש מתרשמת. מעל זה שמתי את הסרום חומצה הילורונית שלהם ועכשיו שמתי גם קרם הגנה. אז בגלל זה אני אדומה ומבריקה. אבל אני חייבת רק להגיד לכם משהו, כי הפסטיבל של ראש אחד קורה ממש ביום שני הקרוב, אז כל מי שאולי עוד לא הספיק לקנות כרטיסים, יש לי קוד
בקשי, זה ייתן לכם הנחה על קניית כרטיסים, ובנוסף לזה כל מספר 50 שקונה עם הקוד שלי יזכה בכניסה מיוחדת מאחורי הקלעים ומפגש אישי איתי, וכמובן כל מי שעוד יהיה מאחורי הקלעים יחד איתי. אז כן, היה לי חשוב להגיד את זה כי לא אמרתי את זה בוולוג, אמרתי את זה רק באינסטגרם. אז כנסו ותקנו עם הקוד אם אתם באים, הולך להיות ממש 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 מגניב שם וממש כיף שם, וכולם הולכים להיות שם, דורון וקטריקס ועדי ביטי ונועה קירל וסטטיק ובן אל ואליעד, קיצור כל החברים שלי, אז תבואו כי יהיה ממש ממש כיף. תראו מי בא לבקר אותנו! שלום! אתם זוכרים את קובי? זוכרים? מה נשמע? קובי מקנדה. מטורונטו, קנדה. מטורונטו, קנדה. אנחנו הולכים להראות לקובי את הבית. בגדול היום לא עשינו כלום, היינו בפארק. מה עוד עשינו היום איתן? משפחה הייתה כאן. עכשיו שנינו ישבנו איזה שעה וחצי על המחשב, מחשב מול מחשב, עידן פה. גם לא סיימתי. עידן לא סיים, אני די סיימתי. האמת שעכשיו שאני אומרת את זה, אבל בכל רם אני קולטת שלא באמת סיימתי, כי אני צריכה עכשיו לערוך את זה. אז לא באמת סיימתי, אבל לא משנה. אבל יש פרק הדחה היום בהישרדות, וראיתי פרומו שכאילו זה היה נראה שיש סיכוי שסגי הולך הביתה היום, אז אני רוצה לראות את זה. עכשיו אני כאילו לא רואה ממש הישרדות, אבל אני כאילו קצת עוקבת רק בגלל סגי. אז עכשיו כבר כמעט 11, רבע ל-11, אז אני נראה לי אערוך את זה תוך כדי שאני אשב, ואני ממש מקווה שסגי עוד הולך הביתה. זהו. אז שבוע טוב לכולם. ומה אני עושה מחר? אומייגאד, מחר אני אמורה להיות ברדיו עם ראש, עם שוברים את הרשת בשעה, אני מקווה, 4-5, מקווה שאני לא טועה, ברדיוס 100FM. הוולוג הזה יעלה כנראה לפני, אז ביום ראשון שוברים את הרשת, רדיוס 100FM בשעה 4-5, אני אדכן כמובן בסטורי שלי, אם טעיתי במה שאמרתי עכשיו, כי לפעמים אני טועה. וכן, ואני צריכה גם ללכת לבחור תנור ומדיח כלים על הבוקר, אז תבואו איתי גם לזה. אז יאללה, לילה טוב, ביי.